החוויה הייתה עבורי מאוד מרתקת. החוויה הייתה עבורי מאוד מצמררת. אני מאוד התרשמתי. מאוד משמעותית, מאוד מעניינת. היא מרעננת. מאוד מיוחדת. למדתי ממנה הרבה. לורה עניינה אותי. היא נותנת כלים. מרגשת. מאוד מרגשת. חוויה מאוד עמוקה, בוא נגדיר את זה. למה זה חשוב לי? כי אני חושבת שחיים זה דבר חשוב. אתה רואה את זה ואתה חושב, בונה, זה יכול לקרות גם לי. כי היא באמת העבירה באופן שונה ולא רגיל, שהנוער של היום יכול יותר להתחבר אליו ולהזדהות איתו. ואז אתה אומר, רגע, מה, אני אסמס תוך כדי נהיגה? כשאני רואה סרטון כזה שבעצם אתה יכול לשנות חיים של בן אדם, שלך גם, זה מראה שיש לך הרבה אחריות בעצם על מאחורי ההגה. הסרט שראינו ממש המחיש לי את הסכנות שיש בכביש, וזה לימד אותי שלשמור על החיים זה מעל הכל. אני מרגיש שלמדתי משהו, שאם פעם חשבתי למשל שלנהוג ולשתות בירה זה בסדר, אז היום גם את זה אני אשנה ואני לא אנהג. אם גם ידיד שלי שתה בירה לא לעלות איתו לאוטו. בפעם הבאה שהם יקחו מפתחות, כשהם יהיו אחרי כוס בירה, אז הם יחשבו פעמיים. כן, לקחתי מהתוכנית דברים שאתה יכול ללמוד, ובאמת נתנו שם גם טיפים על נהיגה, שזה לא הדברים שמורה נהיגה נגיד מלמד אותך, או שאתה לומד בתיאוריה, זה דברים שאתה לומד מהחיים. נכנסתי בתחושה של עוד הרצאה, לא משהו שאני הולך ללמוד ממנה, ויצאתי בתחושה של עוד מידע, כן משהו שעניין אותי, כן משהו שרציתי לשמוע והייתי מרותקת אליו. אי אפשר להשוות את זה להרצאה מבחינת החוויה. מי שבא להציג לך על במה, הוא לא יכול להראות לך את התוצאות של אחרי. ופה את רואה הרס של חיים, של משפחה, של פגיעות של אנשים, שאתה מבין שזה לא משהו שאתה יכול לתקן אחר כך. הסרטים האלה ספציפית הם הרבה יותר חווייתיים, כי זה בתלת מימד, אתה כזה מרגיש את זה. הרגשתי שזה ממש מוחשי. אין אפס, התלת מימד נותן אפקט מאוד משמעותי, ואין לו תחליף. אי אפשר להסביר את ההרגשה הזאת שאתה נמצא שם, אתה מרגיש שאתה נמצא שם. כאילו אני נמצאת בתוך זה. איך זה משפיע עלינו, על איך תאי המוח עובדים. אני חושבת שזה חלק שבכיתה קשה להסביר אותו, וזה היה חלק מאוד משמעותי בתלת מימד. הפעילות האינטראקטיבית היא פעילות מבורכת מאוד. אתה נלחם לנצח, אתה רוצה לנצח, אתה רוצה שהקבוצה שלך תנצח. עבודה ביחד, וגם דברים שהיית בטוח שאתה צודק בהם, אתה פתאום מגיע שזה לא נכון, ואז גם מסבירים לך למה זה לא נכון. אני כן אשנה את ההתנהגות שלי בעקבות החוויה הזאת. הייתי מאוד ממליץ על התוכנית הזאת לעוד מקומות. כמה שיותר להפיץ אותי. אני ממליצה בחום על התוכנית הזאת. נהגים שהם לא מנוסים וכאלה שאין להם עוד רישיון, זה בכלל ישנה להם את האופן שבו הם ניגשים לשבת באוטו בעצם. אם הייתי צריך לסכם את זה במשפט אחד, לפי דעתי זאת חוויה שבאמת משנה חיים.